הבוקר, בכל יום ראשון בשעה 10 בבוקר ברדיו החיים הטובים. בוקר טוב לכם מאזינים יקרים, איזה כיף להתעורר בבוקר ולראות את השמש זורחת אחרי שבוע של שערות וגשמים. טוב, והבוקר אנחנו מארחים אצלנו את ראובן אזולאי, מתכנת ובונה אתרי אינטרנט. בוקר טוב לך, ראובן. בוקר מצוין, חי. טוב, אז ראובן, לפני שאתה תספר על עצמך, איך אומרים, רק על עצמי לספר ידעתי, גם אני רוצה להשחיל מילה. לי קוראים חיה, ואני זמרת ובונה ערבי שירה בציבור, ואני עושה ב-29 לחודש ערב טברנה יוונית, חגיגה נפלאה במתנס בקריית עקרון. אשמח מאוד לראות אתכם משתתפים בחגיגה הגדולה. ונעבור לאורח הנכבד שלנו. אז ראובן, בוא תספר לנו קצת על עצמך, איכן גדלת, איכן למדת, איפה היית בצבא וכולי. בבקשה. אוקיי, אני גדלתי ברמת אביב ג', התחנכתי בבית ספר ליידי דוויס בנאות אפקה, למדתי שם חשמל ואלקטרוניקה. הכרתי שם את החבר הכי טוב שלי, שלימים גם עשינו ערבי תקלוט. דברים משותפים. כן, נדבר על זה אחר כך. כן. התגייסתי לצבא, לחיל האוויר. אוקיי. Okay. עשיתי לפני זה קורס של חמם, זה חשמלים מערכות מטוסים. מטוסי F-15. כן, ושובצתי בתל נוף, קרוב לאיפה שאני גר היום, ברחובות. אוקיי, רגע. אתה מדבר על זה מאוד בכלילות, אבל פה אני הבנתי שאתה סיימת את בית הספר בהצטיינות. כן, נכון, אני סיימתי את הקורס בטכני של חיל האוויר בחיפה, בהצטיינות, הציעו לי להישאר מדריך, למזלי, לא הסכמתי, הלכתי לטייסת. למה למזלי? כי זה משעמם, זה לא... אוקיי, טוב. זה לא לעבוד את המקצוע, זה לדבר על המקצוע. אהה, ואתה רצית תכלס... אני רציתי לעבוד בידיים. אוקיי, טוב, לימים השתחררת מצהל ו... התחלתי יחד עם החבר הזה שאמרנו מליידי דוויס, מאיר, עשינו בעצם מסיבות של תקלוט. בהתחלה זה היה משהו כזה ארעי, ארגנו לעצמנו אורגן אורות, פליקרים, כל הדברים ככה. שניכם מאוד... בעצם בוגרי אלקטרוניקה וחשמל? כן, אין פלא. פשוט, כן. באיזשהו שלב קיבלנו הזמנה למסיבה פרטית במועדון הפינגווין. אוקיי, מועדון די פופולרי. זה היה מאוד פופולרי. בתקופה היא היה שם בעיקר ערבים של פנקיסטים, כל האלה עם השיער הצבעוני והמוזיקה המשוגעת, ואנחנו באנו ועשינו משהו שהוא שונה אז לתקופה היא של הפינגווין. עשינו מוזיקה של שנות ה-80, פאנקי, מוזיקה שחורה. והיה להיט, היה להיט, עד כדי כך שבעל המועדון אמר לנו, אולי תעשו איזה ערב ככה קבוע בפינגווין ונראה מה יהיה משם. יפה, יפה. אז רגע. יש איזה להקה אחת מיוחדת שנקראת להקה רטורית, נכון? נכון. והשיר היפה שלהם נקרא סדר יום, נכון? איך התחברת אליו? למה התחברת אליו? איך התחברתי אליו? קודם כל, סדר יום, זה בעצם התחיל לנו סדר יום חדש של חיים יותר מקצועיים בדבר הזה שמאוד אהבנו לעשות, לתקלט ולעשות מוזיקה ולשמח אנשים. Mm-hmm. וזה בכלל שיר מאוד מייצג את התקופה, שיר שמאוד אהבתי. אז יאללה, אוהב. אז בוא נקשיב לו ביחד. להקה רטורית, סדר יום. We'll be right back.
אוקיי, אז נכנסת לסדר יום רציני, כן? פעמיים בשבוע? כמה פעמים? לא, זה התחיל ביום בשבוע, זה הגיע עד 3 ימים בשבוע. וואו. כן. מאיזה שעה עד איזה שעה בעצם זה קורה? האנשים התחילו להגיע בעצם משהו כמו ב-12 בלילה. וואי. היו כאלה שהגזימו וככה הגיעו ב-11 וחצי, אבל זה ממש התחיל מאוחר. עד 5 בבוקר... זה יום עבודה. זה לילה עבודה, כן. לילה עבודה. שהמשיך יום עבודה. אז זהו, אז זה מה שרציתי לשאול אותך, השאלה הבאה, איך זה יתסתדר לך? כי אני מבינה שזה לא היה המקצוע, היה לך מקצוע נוסף. היה לי מקצוע נוסף, אני ביום עבדתי בתדירן, הייתי טכנאי אלקטרוניקה בחטיבת תקשורת, זה די הקביל לכל התקופה שעבדתי בתור תקליטן. ואיך הצלחת לשרוד? זה בכל אופן לילה שלם לתקלט ולהיות במיטבך ולמחורת לעבוד כמו שצריך. נכון, אני ישנתי בעצם בחלקים, ישנתי פה שעה, שם שעה, ממש ככה, חלקים. וואו. אבל זה בסדר, התרגלתי וזה היה לי לגמרי נורמלי. כי אתה עשית עבודה שנהנית בעצם, התקלוט נכון. היה משהו כיפי. נכון. אז מפעמיים 3 בשבוע... אחרי איזה חצי שנה הגיע לנו איזה בחור, 2 בחורים ליתר דיוק, ואמרו שמו, אנחנו פותחים מועדון חדש בתל אביב הקטנה, אנחנו קוראים לו קץ, והוא הציע לנו להיות בעצם התקליטנים הבלעדיים. וואו, איזה יופי. אצלו. זאת אומרת, 7 ימים בשבוע? כן, ברמת עיקרון, הם היו באים אנשים, אבל זו הייתה הכוונה שלהם. אוקיי, ו? והתחלנו לעבוד, הם פתחו מקום בתל אביב הקטנה, יש שם כזה מקום בקומה השנייה, מי שמכיר שרפי ניצחון, מקום די קטן. היה ממש היסטרי ברמה שהמשטרה סגרה את כל אזור תל אביב הקטנה כמה פעמים. אוה. ואז אחרי בעצם הבינו שהם צריכים למצוא מקום יותר גדול, והם מצאו את קולנוע דן. אוקיי. והקץ עבר לקולנוע דן, ששם גם היה רוב התקופה. הבנתי ששם הקולנוע גם עבר שיפוץ, והוכנסו בו הגברה ותאורה ששודרגו, כן? כן, כמובן, שיפצו את המקום, והכינו אותו כדי שיהיה באמת עדכני ויהיה כמה מגניב. כמה אנשים נכנסים למקום כזה? לפי דעתי כמו 4,000. מקום עצום. מה? עצום. זה היה 2 קומות, והיה מקום עצום. וגם את הקץ אנחנו אתגרנו, והיה כמה ערבים שהיה ערב סמיץ, שאנשים לא הצליחו להיכנס, היה ממש מפוצץ. היו מלחמות שם בחוץ. היו מלחמות בחוץ כדי להיכנס, ושם וואו, באמת מדהים. הם הצליחו לעבוד 7 ימים בשבוע. מה זה מצליחו? אתם הבאתם את זה לידי כך, כן. שבעצם המועדון עבד. וואו. נכון. טוב, הבנתי שבזה לא הסתפקתם, אמרתם עוד למעלה. אחרי תקופה לא קצרה, אני כבר לא זוכר בדיוק כמה זמן, הגיע לנו עוד פעם בחור, הסיפור חזר על עצמו, איזה בחור צעיר, שהוא אמר שאבא שלו פותח לו מועדון בראשון לציון, אבא שלו הוא אחד האנשים הכבדים של ראשון, יש להם את האמפיתיאטרון, את הבאולינג ועוד... מרכזי קניות, עסקים. הבנתי חלק גדול מהעסקים של העיר. שייך חצי ראשון. כן, משהו כזה. כן. והוא הקים לו מועדון ברמה אירופאית, ממש אדריכל שייצב את המקום כמו הכלא אלקטרז. כולל, אנחנו עמדו על הבמה שהייתה כמו סורגים כאלה. הסורגים בדיוק של היציאה מאלקטרז, מערכת הגברה מטורפת, תאורה, שהייתה אז ממש המילה האחרונה שיש בעולם. והתחלנו לעבוד שם. גם כן 7 ימים בשבוע? אני לא זוכר עם 7 ימים, אבל קרוב לזה. זה ראשון, זה לא תל אביב. זה לא תל אביב. זה פרובינציה? יחסית לתל אביב, כן. הבנתי, אוקיי. יש שם אחד הסיפורים המעניינים, ששדרן מאוד תקליטן, אורח, שהיה מגיע, הבנתי שהמועדון היה מזמין מדי פעם תקליטן אורח. נכון. אז בוא תספר לנו את הסיפור. איזה ערב הגיע אילן בן שחר, והיה לו מוזיקה מאוד שונה משלנו, הוא שם פופ וכל מיני מדונה ומייקל ג'קסון, ודברים שהיו ממש נו-נו לציבור של הבליינים שלנו. כן. והוא התחיל לתקלט, כל החבר'ה ישבו על הרצפה, ולא רצו לקום. ממש עשו הפגנה שקטה. ממש הפגנה לא כל כך שקטה. עד שהוא בעצם יעזוב את עמדת הקליטן, ואנחנו נחזור, לשים להם את המוזיקה שהם אוהבים. וזה מה שקרה. זה מה שקרה. עליתם? הוא וואו, גם אז היה לו איזה מגזין שהוא כתב, הוא אמר שאנחנו בעצם גורו, אנחנו לא תקליטנים. אנחנו... גורו. כן. יפה, יפה. הוא לא נתקל בדבר כזה, ו...
אז אני מבינה שאחד הלהיטים שם שבאמת שלטו, זה היה, איך קראת לזה? של להקת Soft Sail. Tented Love, אהבה מותנית. אהבה מותנית. אוקיי, אנחנו נתייחס תכף גם לשם של השיר הזה, בהקשר נוסף. אז בואו נשמע קודם כל את Tented Love של להקת Soft Dance. לא, Soft Sail. Soft Sail. טוב, אז רובן, ספר לנו למה אתה מחובר לשיר הזה? Tented Love, זה סיפור עסיסי. כן. הכרתי בחורה בעבודה בתדירן, אשתי הראשונה. היא הייתה באה איתי לערבים, והיה מאוד מציק לה כל פעם שהייתה עוזבת את התקליטייה, אז בנות ישר היו עולות, ואת יודעת, מפלטטות ומקיפות, והיא הציבה לי תנאי, היא אמרה לי בעצם, או אני, או התקליטנות. אוקיי, ו? וכן, Tented Love. ובחרתי בה, התחתנו. אוקיי, ו? נולדו לנו שלושה בנים. מדהימים ומוצלחים. מדהימים ומוצלחים. הגדול אחרי, הוא כבר אחרי טיול של חצי שנה בדרום אמריקה, הוא מתחיל ללמוד הנדסת בניין. השני הוא עוד משהו כמו 10 חודשים משתחרר מיחידת כפיר, גם הגדול היה ביחידת כפיר, הם ממשיכים אחד את דרכו של הקודם. של הקודם. והקטן הוא בכיתה י' וגם הוא כמובן מתעתד להתגייס לכפיר, כן, להמשיך את השושלת של האחים שלו. ואני מאוד גאה בהם, ילדים מדהימים, ילדים עצמאים. יפה, והקשר שלכם הוא רציף, אתם מתראים? כן, יש קשר רציף, לא מספיק כמו שהייתי רוצה, כי אני הייתי מבחינתי רוצה שיגורו אצלי, אבל זה לא יצא, אבל יש קשר מצוין, תמיד היה. יופי. זה כבר טוב לשמוע. אוקיי, והבנתי שמיד לאחר הנישואים בעצם עזבת את הדירן. נכון, אני עזבתי את הדירן, עברנו לגור בשומרון, בהתחלה בגינות שומרון, אחרי זה לצופים.
גרנו שם תקופה של 11 שנים, לא מעט. הקמתי שם עם עוד שני שותפים חברה, שכללה בעצם שלוש מפעלים. מפעל פיברגלס, נגריה, ומחסן גבס אזורי, גם התקנות וגם מחירה. וואו. והתמחיתם בכל מיני סוגים של עבודות, כולל הקמת בריכות, אם אני לא טועה. במפעל של הפיברגלס היינו זכיין של חברה מדרום אפריקה, שבעצם עושים בריכות מפיברגלס, היא אחת החברות המובילות בדרום אפריקה, פינגווין, והיינו הזכיין שלה בארץ. זאת אומרת, פינגווין מכל הכיוונים, גם במוזיקה וגם עם החברה, כן? לא שמת לב לזה. לא שמתי לב אפילו. עכשיו, מה קרה באמת עם הסיפור הזה? לא כל כך עבד. גם כן היה עניינים בין שותפים, את יודעת, כל אחד מצפה שהאחר יסחוף את העגלה, ובסוף אף אחד לא עושה כלום, והדברים קרסו ולא הצליחו. ואז בעצם מצאת את עצמך בטריטוריה מוזרה? בטריטוריה מוזרה, קשה, מפחידה. כשאת יוצאת במקום כזה, את לא יכולה לראות דקה קדימה, נראה לך כאילו החיים נגמרו. שום אור בקצה המנהרה לא נראה. לא רואים שום אור בקצה המנהרה. את לא מסוגלת לראות שום דבר שאת במקום כזה. אבל הנה, למרבה הפלא, עשית משהו. כן. הלכת ללמוד משהו בכלל שלא קשור בכלל בתחום שלך? מה זה היה? נכון. לפני זה למדתי גם ספרות, ניסיתי כל מיני דברים. זהו. כן, נכנסתי לאיזה שכן שעברנו לגור בצופים. אוקיי. והשכן הזה עסק בבניית אתרים. ונדלקתי, אמרתי, וואי, זה נראה לי מקצוע מאוד כיפי. אוקיי. אז אמרתי, אוקיי, אני אלך, אלמד בעצם עיצוב אתרים. איפה לומדים דבר כזה? יש מכללות. אז הייתה מכללת מעוף, היא כבר לא קיימת לפי דעתי היום. וכרגיל סיימת ב... בהצטיינות. ואני בלימודים שם, אני בעצם מלמדים קצת עניין של HTML, קצת את הפן הטכנולוגי. מה זה המילה הזאת? HTML זה השפה שבונים אתרים, זה התכנות בעצם. זה מה שאנחנו רואים כשיש המון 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 כתוב כזה, מקבלים דף שהמון המון כתוב. כן, כל מיני תגיות, ובדיוק זה HTML, ועוד כל מיני דברים טכניים, ונדלקתי, אמרתי, וואלה, זה יותר מגניב מעיצוב. ואז הלכת לעבוד כשכיר בבניית אתרים? עשיתי קודם כל קורס כמובן של תכנות. אתרים, והלכתי לעבוד בחברה שעסקה בבניית אתרים. אוקיי. התחלתי בתור מעצב, עברתי להיות מתכנת, רוצה ותכנות, וסיימתי את העבודה שם בתור סמנכ"ל. כמה חברים היו שם? 40? 40 עובדים? היה שם משהו כמו 40 עובדים, כן. טוב, בעצם אז חווית משבר נוסף? כן. משבר אישי, בוא נגיד. משבר אישי, כן. אני... הדרך שלי עם האישה הראשונה הסתיימה, ובעצם מצאתי את עצמי עוד הפעם רווק. מבוקש. מבוקש, כן. אני, למרות שמאוד חששתי מהעניין הזה, היה לי ממש שחרור, וזה היה לי קל, וקיבלתי את כל האנרגיות ואת כל החשק בעצם לחזור לנושא המוזיקלי. למגרש הגדול ולהיות עצמאי. והכי טבעי לי היה בעצם משהו בתחום המוזיקה. עכשיו אני והגרושה היינו מבלים המון במועדוני סלסה. ממש אהבתי את זה, זה משהו שהוא ממחר. מסכימה. כן. ואני הכרתי שם שהוא בחור שהיה בעצם באמת אחד המדריכים שהוא תותח בסלסה. והצעתי לו להקים ביחד מועדון. ואחרי ניקמנו מועדון, המועדון היה ממוקם בבניין מרכזים, בקומדי קלאב, זה המועדון של... רגע, בניין מכרזים זה שבעצם... זה שנשרף, כן. שנשרף, אוקיי. כן. זה בעצם עזר לכם, כי מה קרה עם המועדון הזה? המועדון הזה היה מאוד כיף, והיינו ממש... רק שלא עשינו כסף. זה לא כמו מועדון רגיל שמשלמים כניסה, היה שם כניסה במחיר נמוך וגם מקבלים כל שתייה, זה היה מאוד מאוד כיף, אבל זה לא משהו שאפשר להתפרנס ממנו כמו שצריך. ואחרי שכל הבניין הוא נשרף, אז בעצם אמרתי, אוקיי, זו הזדמנות טובה בעצם לחתוך, כי זה משהו שאני לא יכול לחיות על כיף לבד, אלא גם צריך משהו שיש בו יותר עתיד כלכלי. אז בעצם מה שצריך כדי לחבות את השריפות האלה זה גשם? כן.
אז אנחנו נשמע עכשיו את השיר של מאיר בנאי, גשם, שבעצם שיר קצת ארוך, אבל מאוד משמעותי, ואתה תספר לנו גם למה הוא היה אחר כך משמעותי. אוקיי? אוקיי. אז יאללה. אספלט מול חומה קפצנים בפינה אני צועק בכל העיר שיסתכלו עליי שיסתכלו
אוקיי, אחד אחד שיר. אז בוא תספר לנו, למה אתה מחובר לשיר הזה? כאילו, מה המיוחד שבו? קודם כל, זה שיר אדיר. שיר מאוד עוצמתי, וזה היה בעצם הקיו שהערב מסתיים. החבר'ה ידעו שיש את השיר הזה, אז צריך ככה להתארגן ליציאה, ואחרי השיר הזה מורידים את הווליום, ואנשים צריכים להתפזר וללכת הביתה, וללכת הביתה, כן. אוקיי, באמת שיר מאוד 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 עוצמתי. טוב, ואחרי כל כך הרבה דברים לא נעימים שעברו עליך, קצת, לא הרבה, אבל בכל מקרה, קרה לך משהו מאוד טוב, נכון? כן, אני הכרתי את אשתי הנוכחית. ליזי המתוקה שלנו. ליזי המתוקה, מדהימה, שאני חולה עליה. את שומעת ליזי? תקשיבי טוב. כן. הכרתי אותה. ונולד יש לך ממנה? כן, יש לנו ילד משותף, בן 7, מדהים, מור. ילד אדיר, אין דברים כאלה. אני חולה עליו. כמובן. כן, לליזי יש ילד משלה? יש לה שני בנים, מהנישואים הראשונים, ילד בן 18 וילד בן 15, והם גרים איתנו בבית, יחד עם הילד המשותף. כל הכבוד, יפה מאוד. כן. טוב, והחתונה שלכם נערכה באחד המועדונים? לא, לא, לא. היא נערכה בעצם ב... בית הלורדים, איפשהו שם ליד קדימה, הייתה חתונה שהייתה תיקון גם לי וגם לליזי מהנישואים הראשונים, היה באמת חתונה מיוחדת, חתונה הפוכה. מה זה אומר? זה אומר שקודם כל באים כמו למסעדה, אוכלים וסובעים, ואז הולכים למקום שהייתה בעצם החופה. את החופה ואת המסיבה, ואז אין הפרעות, היה כמובן רק כל מיני נשנושים, אבל הולכים למסיבה. וזה לא כמו הערבוב הרגיל שיש בחתונה הרגילה. וואו, וואו, אז גם פה אתם, איך אומרים, עשיתם דברים מיוחדים מאוד. כן, רצינו לתקן, להתחיל טוב. אוקיי, ומיד אחר החתונה הקמתם איזושהי חברה. הקמנו בהתחלה עסק בתור עצמאי של בניית אתרים, והעסק הזה התגלגל. זה התחיל אצלנו בסלון, שלאט לאט ככה לקחנו עוד אזור מהסלון לעוד עובד ועוד שולחן. וזה התפתח, אחרי זה עברנו למשרד בתל אביב, ובסוף הגענו למשרד מאוד גדול, פואר ברמת החייל. וואו. כן. ובעצם, מה עשיתם? בניתם אתרים? זה היה חברה לבניית אתרים, חברת פרימיום, חברה באמת איכותית, שעבדה מתוך גם הטכנולוגיות הכי מתקדמות, וגם מתוך באמת ליווי שלם ללקוחות, כדי בעצם לעשות אתרים שעובדים, אתרים ש... לאיזה חברות? אתה יכול לספר קצת? כאילו, אני יודעת, אופיר טורס, משהו כזה? אופיר טורס, רשפים, פרקליטי אי-אל, שהיום נמכר למאקו, כבר... מזמן, אבל הוא כרגע שייך למאקו. אני רואה גם מרכז רפואי. מרכז רפואי של באר יעקב, גם של... היה עוד כמה בתי חולים, אני כבר לא זוכר. היה הרבה מותגים, כן. ובעצם החברה עבדה כמה שנים? החברה עבדה משנת 2004, עד לפני 3 שנים. ומה קרה? מה שקרה זה שהבנו שבעצם אנחנו מפרנסים המון עובדים שמסתכרים מזכורות מאוד יפות, ואנחנו לא הצלחנו, גם אני וגם ליזי, שבעצם שאפתי אותה בכוח לעבוד בחברה הזאת. אז גם היא מאוד סבלה, והיא לא עשתה את מה שאוהבת לעשות, זה להיות עם אנשים ולטפל ולהיות למען האחר, והייתה תקועה במשרד מול מחשב. וגם אנחנו בעצם לא הצלחנו להביא כסף לבית, כי זה תחום גם מאוד תחרותי. ועובדים מאוד יקרים ומשרדים ברמת החייל, ובעצם הבנו שאנחנו צריכים לעשות שינוי אמיץ. אוקיי, והגעתם להחלטה מאוד מאוד משמעותית. נכון, הגענו להחלטה בגלל שהייתה חברה מאוד טובה, חברת פרימיום, אז היה לנו את האפשרות למכור את החברה, מכרנו אותה, ובעצם אני הקמתי עסק פרימיום שאני נותן את אותם שירותים, רק כמובן בעלויות משמעותית יותר נמוכות. ורק אתה עובד שם בעצם. רק אני עובד, אני בעצם עסק של עובד אחד, אני עושה את הכל, נותן באמת מוצר ברמה של חברה יקרה, שממש עוטף את הלקוח עם כל מה שהוא צריך, זה לא משהו של שגר ושכח, אלא באמת ליווי עד שהלקוח מצליח, וליזי התחילה ללמוד
בעצם כל מה שקשור לרפואה משלימה, וואטסו, שזה ווטר שיאצו. אוקיי. רק לידיעתכם, כל אלה שעלו זה אתה לשידור, אז אתם נמצאים בתוכנית חי על הבוקר, ואני מערכת היום את רובן אזולאי, מתכנת ובונה אתרים. כרגע הוא מדבר על אשתו, שתהיה אצלנו בתוכנית קצת יותר מאוחר, בתוכנית שעוסקת בנושא של טיפולים אלטרנטיביים ואיך אומרים משלימים, ויהיה לה את הזמן לספר עליהם. אז סליחה שעצרתי אותך, ובוא נמשיך. אז בעצם ליזי התחילה ללמוד כל מה שקשור להתפתחות שלה, אבל גם אתה בעצם לא הפסקת ללמוד, עשית השתלמויות כל הזמן. כן, במקצוע התכנות זה מקצוע שמאוד דינמי, וכל הזמן צריך להתעדכן וללמוד, זה חלק מהכיף ומהעונש. זה גם עונש וגם כיף, כן. כי הדברים משתנים אבל, מאוד מהר. אבל גם שיווק, אני מבינה, גם שיווק למדתי. שיווק אני למדתי בעניין של ממש בחמש שנים האחרונות, בלנמרק, עשיתי את כל המסלול, עשיתי הרבה סמינרים, אנחנו לקחנו קורצ'ינג מן אלון גל, אני השקעתי המון בתחום של באמת התפתחות אישית, וגם ואת כל הדברים האלה היום אני בעצם באהבה נותן גם כן ללקוחות, ואחד הדברים שלמדתי שם זה קודם כל לא להיות למעני אלא למען האחר, וכל המכוונות וכל הדברים בעצם שמניעים את ההחלטות והפעולות שלי במוצרים שלי, זה שתהיה תוצאה אמיתית ללקוח שלי. וברגע שיוצאים מכוונה כזאת, אז מקבלים תוצאות כאלה. נכון. וזה מה שעושה לי את הכיף. זה יותר כיף מהכסף למעשה. ברגע שיש אתר שהוא נכשל, לא חשוב כמה הרווחתי עליו, זה מבאס. נכון. זה לא כיף. גם אתר שלא עובד. ולצורך העניין, בשביל שאתר יעבוד, יש לך גם מישהי שהיא מקדמת את האתרים? יש לי בחורה שקוראים לה דנה צפיר, שיקרתי אותה בהשתלמות האחרונה, שבעצם למדתי להיות מומחה של מייקרוסופט, את טכנולוגיה .NET. איפה זה, באיזה מקום? בג'ון ברייס, בתל אביב, כן. עכשיו מאוד, כן. זה המכללה הכי נחשבת. נכון. אז שמה הכרת אותה? שמה הכרתי אותה, ומאז אנחנו בעצם עובדים כזה, עוזרים אחד לשני. אני בעצם, מתוך זה שאני נותן פתרון מלא, אז אני מעביר גם לה את המושכות בכל מה שקשור בלהביא את האנשים לאתר, ליצור תעבורה. והאתר כבר שאני בונה יודע לעשות את הקסם, בעצם להפוך את הגולשים האלה ללקוחות. Okay. אז זה בעצם נותן משהו שהוא שלם ועובד. טוב, אני אגלה את זה עוד מעט, נכון? לידיעתכם, רובן בונה לי אתר מדהים, ואני כבר מגרדות לי הידיים לראות איך הוא יהיה. טוב, אז ספר לנו איזשהו סיפור הצלחה מתוך כל איך אומרים, עושר של הדברים שעשית. כן, יש הרבה סיפורי הצלחה גם בברונסט, בחברה שמחרנו, ואני אספר לך משהו יותר עדכני, דווקא מהחלק שלי עכשיו, כחברת פרימיום, יש לקוח מאשדוד, זה משרד עורכי דין שמתמחה בעצם בכל מה שקשור לדיני תעבורה, בוחוזה את סיילס, והם, היה להם לפני לשני אתרים, שהם לא כל כך עבדו להם, הם תמיד היו עם הודעות ועם כוונה, והשקיעו הרבה כסף, אבל זה לא כל כך אתרים, לא כל כך הביאו להם עבודה. והם היו מתוך מקום של באמת סקפטיות וחוסר אמונה. בניתי להם את האתר, והם שילמו הרבה יותר מה שחשבו לשלם, כי מה לעשות, מוצר שעובד צריך להשקיע בו, וההשקעה זה זמן, וזה עולה יותר. והם הופתעו, כי הם לא ציפו לזה, לזה שפתאום, האתר עובד, מקבלים עבודה מהאתר, הכסף שמשקיעים, יש לו תמורה. לא רק שיש לו תמורה, אלא הוא חוזר פי כמה וכמה. ברור, כל מה שקשור בעסקים זה להמיר. אם את ממירה, אז את ממירה או תעבורה בפניות, או ממירה כסף ביותר כסף. אם את משקיעה כסף, את מצפה לקבל יותר כסף. אז ברשותך, אני רוצה להקריא את ההמלצה שהם כתבו עליך, בסדר? בשמחה. אז ככה, תחום בניית אתרים בישראל הוא תחום כל כך פרוץ שכל אדם יכול לבנות היום אתר אינטרנט. השאלה, מה טיב אותו אתר? לפני שהגענו לפריימסי טיץ', כן? פריימסי טק. טק. היו לנו, זה אתה, כן? נכון. היו לנו שני אתרים שמשניהם לא היינו מרוצים כלל. לאחר שחיפשנו המון זמן חברה אמינה וטובה, ולאחר שקיבלנו מספר המלצות מאנשים המבינים בתחום, הגענו אל רובן. כל הליך בניית האתר התנהל בצורה מדהימה ושונה בתכלית מתהליך בניות האתרים הקודמים. עיצוב האתר, הסובלנות, השירות והמקצוענות חסרת הפשרות
הובילו לתוצאה מדהימה ולאתר שלא נראה כמותו בתחום עריכת הדין. מלבד העיצוב המדהים, מיד כאשר האתר החדש עלה לאוויר, הגיעו גם תוצאות מדהימות בגוגל. משרדנו ממליץ בחום על חברת Primacy Tech, אז אם אתם צריכים לבנות אתר לעסקיכם, אל תעססו, כי לא תתאכזבו. וואו. איזה המלצה. איזה המלצה. אני מאחלת לכל, מאחלת לכל אחד לקבל כזו המלצה על עבודה שהוא עושה. מעורכי דין, שהם אנשים שלא... נכון, הם לא... הם מקמצים, להתחייב. הם מקמצים. כן. טוב, רובן, אנחנו, אתה לא תמיד, אנחנו די מתקרבים כבר לסוף התוכנית שלנו, עברה מהר, נכון? נכון. אבל מעבר לכל הדברים היפים שאתה עושה, יש לך גם תחביבים, נכון? אני לא יודעת מתי אתה מוצא זמן, אבל יש לך, נכון? אני מוצא זמן ואני מקשר את זה גם כן לצורך, אז זה מסדר יפה. אז בוא תספר לנו קצת במה אתה מתעסק. אני קודם כל אוהב כל דבר שהוא יצירה, זה התחיל בתור ילד בציור, בגלל זה גם אז היה לי טבעי ללכת וללמוד את העיצוב אתרים. זה עניין של לבנות דברים בידיים, אם זה מעץ, אני גם חשמלאי, אז כל דבר אני אוהב לתקן, אני לא אוהב דברים שלא עובדים. איזה כיף לליזי. כן, אז בהקשר של ליזי, אנחנו באנו לבית הזה, והיינו צריכים לבנות בריכה, שזה דק וריהוט גן, אז... והבריכה עצמה, יש לך ניסיון מהחברה היא שם בשטחים, אני קוראת לזה שטחים. זה שטחים באמת, אז... קודם כל, שמי הנגרות זה בא מאבא. אבא שלי מדבר אל העץ, הוא אומן. הוא לא נגר שזה, אלא כאילו הוא מדבר אל העץ, והעץ עונה לו, ויוצאים דברים מדהימים. וכנראה קיבלתי משם איזשהו DNA שחיבר אותי לתחום. זה ברור. ואתה עובד מאוד יפה עם הידיים, אני ראיתי, הייתי אצלך בבריכה, ראיתי אותה. חוויתי גם את הבריכה וגם את הטיפול של ליזי, נדבר על זה בהזדמנות אחרת. מה שחשוב לי לשמוע, במיוחד אצלך, מבחינת התחביבים, אני רואה שגם כתוב גינון לאינסטלציה ושיפוצים. אני עושה הכל. אין אצלי בעלי מקצוע, כולל ספר. זאת אומרת, אני גם זוכרת שלמדתי ספרות, אז גם האישה הראשונה והילדים, וגם האישה הנוכחית המדהימה ליזי. היא לא צריכה ספרים, היא לא צריכה לצבוע, לא להסתפר, כמובן שלא הילדים. לי אין בעיה, יש לי את המכשירים. קרחת, אז אני לא צריך. אבל כמובן גם לא חשמלאי, וגם לא... אני בעצם, את יודעת, הכל מה שקשור לידיים, אני עסק של בן אדם אחד, ובעלי מקצוע לא כל כך נכנסים אלינו לבית. למזלכם הטוב, איזה יופי, ממש יפה. כן. טוב, אז אני הולך לשאול אותך שאלה ככה, לקראת העתיד, מה שנקרא. איך אתה רואה את עצמך? בוא נגיד, בעוד איזה 5 שנים. איך אני רואה את עצמי תהיו? בעוד 5 שנים? קודם כל, אני בעצם מה שהיום מוביל אותי בחיים, זה להיות, מה שנקרא, לחיות חיים שאני אוהב ובעוצמה. אוקיי. ואני בעצם צריך לייצר את המשאבים שיאפשרו לי לחיות את החיים שאני אוהב ובעוצמה. ולמה אתה מתכוון שאתה אומר החיים שאני אוהב? החיים שאני אוהב, שיהיה לי כיף, יהיה לי רוגע, יהיה לי אושר באלף, אהבה, וגם אושר בעין בריאות, לא מזיק, נכון? לא, אושר בעין זה אמצעי, כמובן שכדי לחיות חיים שאני אוהב, אני צריך הרבה כסף, אבל הכסף הוא אמצעי, זאת אומרת, אין לי איזה סכום שאני אומר, אני רוצה $1,000,000, לא. אני רוצה שיהיה לי כסף כדי לעשות את מה שאני אוהב ולחיות את החיים שאני אוהב. ובשביל זה צריך לעבוד קשה, ואני עושה את זה. אז אני מאמין, אני אומר, לא רק מאמין, אני כאילו מצהיר שבעוד 5 שנים אני אחיה לגמרי, אני אהיה במקום ש... כמו שהייתי לפני 3 שנים, שבעצם ראיתי את מה שאני היום. היה לי ממש במחשב שומר מסך, עם הבריכה, עם המקום שאנחנו נהיה, ואנשים הסתכלו ואמרו, זה בטח... מטורף האיש. מטורף, מחופף, הוא חי בסרט. בלללנד. ובאותו יום מדויק, שתזכורת שקפצה לי בשעון, היינו בבית שרצינו עם הבריכה, עם העסק שלי, עם העסק של ליזי, וככה גם יהיה בעוד 5 שנים. למה? בגלל שאני עושה את מה שצריך. אז מה אתה בעצם רואה? מה אתה רואה בחזונך בעוד 5 שנים? כמו שאמרתי, אני רואה אושר, רוגע, כיף, הגשמה. בית משלך. בית משלי, כמובן. זה חלק מלחיות חיים שאני אוהב. להיות כן, חיים כן, שאני אוהב, שואלת, שאני יכול לעשות להבין. מה שאני רוצה, מתי שאני רוצה. אני יכול לקנות מה שאני רוצה. אני יכול לעשות את מה שבכיף שלי.
ואיך אני רואה את זה, זה משהו מאוד פשוט. את יודעת, איך את יודעת שאת נמצאת שם? שאת לא מחכה לשום דבר שיקרה בעתיד. אין עתיד, אין מחר. כל מה שאת רוצה יש לך כבר עכשיו. זאת אומרת, אתה אומר, אני עכשיו שם. אני שם. אני בהוויה נמצא אנחנו שם. אנחנו כל הזמן חיים את, שאנחנו נהיה ככה, כשיהיה לנו את זה, כשנעשה את זה. אז אני רוצה להיות במקום שלא יהיה משהו בעתיד שצריך לקרות. כל מה שאני רוצה, הוא כבר יש קיים. לי יש עכשיו. והעתיד רק לחיות את היום. וליהנות ממנו. וליהנות ממנו. הבנתי אותך. וואו, יפה. זו תפיסת עולם לא פשוטה. מאיפה לקחת אותה? מכל התהליך של הקוצ'ינג, לנדמרק, אלון גל, בכלל, זה משהו שנהפך להיות חלק מהחיים שלי ושלי. זה עשה לנו ממש אז זה באמת, זה באמת הזמן שתספר לנו בדיוק איפה אתם נמצאים. תן לנו פרטים של המקום, טלפון, את האתר, אם יש לכם דף בפייסבוק, כדי שהמאזינים שלנו ישמעו וידעו. אוקיי, קודם כל אנחנו, גם אני וגם כמובן העסק של אשתי, זה שהוא בבית, אנחנו ברחובות, רחובות החדשה, שני 27, מוזמנים לבוא לקבל טיפול מדהים אצל איזי, או לבוא אליי למשרד ולעשות כלי מחירות שבאמת יקפיץ לכם את העסק ויביא לכם שפע וסגסוג. הטלפון שלי זה 0544-366-188, ובאמת כל מי שרוצה לקחת אחריות ולעשות את העבודה שתביא לו את העתיד השונה, את הסגסוג, ולא להיות בהישרדות ולעשות את אותו דבר, אז מוזמן אליי ואני בהחלט ילווה אותו ויביא אותו למקום הזה. יפה, אז אני מאחלת לשניכם הצלחה גדולה. ואני רוצה לספר לכם מאזינים, קודם כל תודה רבה לרובן, מגיע לו באמת המון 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 פרגונים, כי באמת עושה עבודה נהדרת, וגם לליזי, אני בטוחה שגם התוכנית איתה תהיה נהדרת, וגם מעבר לזה, אני חוויתי טיפול שלה, ואין כמו הידיים שלה, מדהימות. כן, חבל. אז אני רוצה ככה לספר לכם מאזינים יקרים, שבשבוע הבא יהיו לנו פה שני אורחים, אחד מהם הוא רובי ראובני, בעל חברת הקלטות ואולפנים שנקראת לונה שיר, וקרן שהיא בעצם אופנאית, ובעצם הם משלבים יחד פעולה והם עושים פרויקט מיוחד, ועל זה תשמעו בשבוע הבא, כדאי לכם להאזין. אז אנחנו ניפרד מכם באחד הלהיטים הכי גדולים מאותה תקופה של התקלות של ראובן. איך הוא נקרא השיר? הוא נקרא Safety Dance. ומי מבצע אותו? Men Without Hats, אנשים ללא כובעים. וואו, נשמע מוזר כזה, אבל אוקיי. זה היה להיט היסטרי, לא בגרסה הקצרה, אלא בגרסה הארוכה שלה, שזה היה באמת אחד הלהיטים ההיסטריים בכלל, גם אצלנו וגם במועדונים אחרים שאחרי זה. מה אורך השיר בדרך כלל? הגרסה הארוכה היא מעל 5 דקות לפי דעתי. אוקיי, אז זה לא ממש מתאים לנו, אז אנחנו נקצר. יש לנו זמן? בואי נראה. אוקיי, אפשרי, אפשרי. אז נוכל לדבר עוד איזה דקה או שתיים. למה בעצם השיר הזה, אתה אומר, בגלל שהוא היה בעצם להיט היסטרי כזה? הוא היה להיט היסטרי, הוא היה מאוד מקפיץ. זה היה שיר שהיה מאוד נדיר בתקופה. היום כבר עם עידן האינטרנט והיוטיוב, כבר יש את כל הגרסאות והכל זמין. אז בעצם מאיר היה באיזשהו אחד הטיולים בלונדון. מאיר, אני מזכירה לקהל, זה החבר הטוב שלך, שיחד איתו תקלטתם. כן, הוא הביא תקליט, אז זה נקרא תקליטים לבנים. היה לנו הרבה תקליטים כאלה שזה גרסאות שלא ניתן לקנות בחנויות. והיה לנו, אני חושב, מועדון היחידי שהיה לנו תקליט של הלהיט הזה, ואיפה הוא, כנראה שהקליטו אותנו, ואז היה עניין של הטפים, והתחילו לשמיע את זה גם במועדונים אחרים, אבל לנו היה את המאסטר, מה שנקרא. את הראשון, הבנתי אותך. יפה, אוקיי, אז זהו, אנחנו נסיים עם השיר הזה, אבל לפני זה אני רוצה קודם כל לאחל לך המון הצלחה בכל התחום החדש הזה, לא חדש, כן? בתחום הזה של הבנייה של האתרים. רובן, לידיעתכם, חבר בקבוצת IBC ברחובות. IBC זה ארגון נטוורקינג שבעצם בנוי בכל הארץ, ובכל עיר יש קבוצה שנפגשת, לא תאמינו, בשבע בבוקר, למפגש עסקי, זה שיחה עם ארוחת בוקר, מפגש עסקי לכל דבר, עם הפניות, עם עבודות, עם קשרים,
ורובין הצטרף לא מזמן, רובין וליזי אשתו הצטרפו לא מזמן לקבוצת ה-IBC רחובות שבה אני חברה, ככה הכרתי אותם, ואני חושבת שאני בעצם נתתי לך את העבודה הראשונה ב-IBC, נכון? ב-IBC, כן. ומי שלא יודע, חי היא אחד האהובים והמוכרים והוותיקים ב-IBC, ואני אמרתי, אוקיי, אני, יש לי פה משהו שאני עכשיו, מה שנקרא חובת ההוכחה עליי, ואני כבר יודע שהאתר יצליח, וכל השאר זה כבר... בידיים שלי. בידיים, כן, של האתר. אז בוא נשלב שנינו ידיים ונכיר את השיר הבא, שיהיה לנו בהצלחה חברים, וכל טוב ונתראה בשבוע הבא. אנחנו מסיימים עם השיר Safety Dance. יפה, כל טוב ותודה רבה רובן. בכיף. We can leave your friends behind, cause your friends don't dance, and if they don't dance, well they're no friends of mine. See, we can go where we want to, places they will never find, and we can act like we come from out of this world, leave the real one far behind. We can go if we want to, night is young and so am I, and we can dress real neat from our hearts to our feet and surprise them with a victory cry. Say, we can act if we want to, if we don't nobody will, and you can act real rude and totally removed, and I can act like an imbecile. See, we can dance, everything's out of control. We can dance, we're doing it from pole to pole. We can dance, everybody look at your hands. We can dance, everybody's taking the chance. Save the dance, oh, let's save the dance. Dance. We can dance if we want to, we've got all your life in mind, as long as we abuse it, we're never gonna lose it, everything will work out right. I say, we can dance if we want to, we can leave your friends behind, cause your friends don't dance, and if they don't dance, well they're no friends of mine. I see, we can dance, everything's out of control. But we can dance, we're doing it from pole to pole. But we can dance, everybody look at your hands. But we can dance, everybody's taking a chance. Dance, we're gonna save the dance, yes, we'll save the dance. We'll save the dance, we'll save the dance, we'll save the dance.